על הסרטון הזה ברצוני לשתף איתכם כמה טיפים לשרוד ולשמור על עצמנו במצב הנוכחי. הרבה נשים חושבים שהעיקרון זה לשמור על ההיג'ינה שלנו ולשמור על ההפרידים בינינו לבין אחרים, לא לפגוש אחרים, ואחר כך הכל בסדר, הכל מסודר. זה לא ממש ככה. זה לא ממש ככה. מה עוד אפשר לעשות? לסלוח, למחול לאחרים. אבל בעיקר למחול ולסלוח לעצמנו. למחול ולסלוח לעצמנו. לוותר. לעצמנו לוותר. לעצמנו לוותר. למחול ולסלוח ולוותר לעצמנו. אם אנחנו סולחים, מוחלים ומוותרים לעצמנו, אנחנו יכולים למחול. אנחנו יכולים למחול ולסלוח ולוותר לאחרים. ואם אנחנו יכולים למחול ולסלוח ולוותר לאחרים, הווירוס לא יכול להתפשט בגופנו. פשוט לא יכול. הוא לא יכול להגיע לאנשים ששומרים על מערכת החיסון שלהם. כי ככה זה עובד. כמובן שאנשים שכבר בנו הרבה הרבה שנים עם חסינות מופחתת, יש להם בעיה. זה לוקח הרבה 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 יותר עבודה לפנות ולהבהיר את המצב תוך תוך חכם. אבל בעיקרון הווירוס לא יכול לפגוע באנשים ששומרים על עצמם, שלא לוקחים ברצינות את מה שהם עשו לעצמם בעבר. הם מוכלים וסולחים לעצמם. מוכלים וסולחים ומוותרים לעצמם. אני לא יכולה מספיק להבהיר את הנחיצות שיש במחילה וסליחה וויתור לעצמנו. כשאנחנו מוותרים וסולחים וגם מוכלים לעצמנו, זה עושה לנו הבהרה. זה נותן לנו הסתכלות של 2020. ויומן כי סופר, מה שאנחנו יכולים לעשות לעצמנו חוץ מההיג'ינה הרגיל של רחיצת ידיים והטלת ידיים וכו'. חוץ מזה, אנחנו יכולים לבנות את מערכת החסינות שלנו, מערכת החיסון שלנו, דרך זה שאנחנו מוותרים, סולחים ומוכלים לעצמנו. וממילא כשאנחנו מוכלים וסולחים ומוותרים לעצמנו, אנחנו מוכלים וסולחים ומוותרים גם לאחרים. הכל מסתדר והכל הולך כראוי. זה המסר המדהים שלי היום. אהבתם את הסרטון? לחצו לכפתור לייק. בבקשה להמשיך להשאיר תגובות פה למטה. בכיף. המון המון תודה לבית ומייק ואחרים שהשאירו תגובות פה למטה. המון המון תודה לכם. מאחלת לכם בריאות. ומאחלת לכם ימים נעימים, שלא תפקעו מהמחלה, מהווירוס הנורא. תצטרפו לערוץ שלי פה ביוטיוב, אם עוד לא עשיתם את זה. תלחצו לכפתור מנוי, לכפתור לייק, על הסרטונים שלי פה ביוטיוב. אני משתפת יהלומים, זהב, חינם, אין כסף. תשתפו את הסרטון הזה עם חברים, כדי שגם הם יוכלו ליהנות
מהיהלומים שאני מחלקת חינם. במוצאי שבת אני אעשה את התוכנית של לאו דה מלכה, בעזרת השם. להתראות בסרטון הבא, תהיו בריאים ושלמים, תשמרו על עצמכם, בעזרת אלוהים. אני אוהבת אתכם.